בישראל תנועות רבות היכולות להתגאות בהישגים מרשימים בבניין הארץ. השומר הצעיר, הקיבוץ המאוחד, גוש אמונים, מכל קצוות המפה הפוליטית, כולם חרטו את שמם על מפת ארץ ישראל. היום נזכור את תרומתה של תנועה חשובה נוספת. שלום עכשיו. רק 20 דקות מתל אביב, כל כך קרוב וכל כך רחוק. שם נמצאים המקומות, עליהם גאוותה של תנועת שלום עכשיו. בכל פעם שאני מגיע לפה אני מתרגש מחדש. לראות את הגבעות האלה, שאין עליהם כלום. שום צריף, שום בניין. לחשוב שזה בזכותנו. לא פעם נתקלו חלוצי שלום עכשיו בקשיים, אולם חברי התנועה הפעילו את המוח היהודי ומצאו דרך להתגבר על כל מכשול. שם על הגבעה כבר שמו קרוונים, עמדו לאבד את כל השטח למטה. שכרנו ערבי מהגליל, אמרנו לו לנסוע פה עם טרקטור. הם כמובן ירדו לגרש אותו, ואז הגיע צבא, טלוויזיה, בלגן, ושמו להם גדר. כן. אז אמנם את היישוב לא הצלחנו להוריד, אבל לפחות על השטח לא מגדלים כלום. תסתכל, כלום. שום כלום. עולם היו מצבים גרועים בהרבה, יישובים שנבנו במהירות, ותוך זמן קצר היו בהם בתים, בית כנסת, ואפילו יהודים מתפללים. בעמונה זה היה נורא. תחשוב, הבתים כבר נבנו. עמדו לגדל שם ילדים. ילדים, כן? מזל שקלטנו את זה בזמן. היום תראה את המקום הנהדר הזה. איזה יופי. איזה שממה נהדרת, טרשים, קוצים, פסולת הבניין, כן? זה הכל אנחנו. ובכל זאת, בין אנשי התנועה יש עמודים שהפחד מנקר, שהם הבוקר אחד יקומו וימצאו שכל מה שהרסו בעמל של שנים נבנה בין לילה. אני לא אשקר לך שזה לא מטריד אותי. מטריד אותי, אבל יש לי אמונה, כן? דונם פה, דונם שם, עוד בגץ, עוד על שנה. הרי ככה נרסה המדינה הזאת, לא? כן, בוא נמשיך, בוא יש עוד חורבה שאני צריך להראות לך פה את זה. אנשי התנועה מודעים להיותם מיעוט קטן של אחוזים בודדים, או בעצם סתם בודדים, ואולי קצת סוציומטים ודיכאוניים, ונודניקים שאין להם חיים ואף אחד לא סובל אותם ואולי גם... די, הבנו. אך הם אינם מוטרדים מכך. אני יודע שהנוער לא מספיק מודע לתרומתנו לבניית הארץ, אבל אנחנו לא עושים את זה בשביל לקבל תודה או הכרה. אנחנו עושים את זה, איך אני אסביר לך, בשביל הערבים. תוך כדי הכנת הכתבה מתקבלת התראה על מקום נוסף שהולך ונבנה. זה שערוריה שאין כדוגמתה. בנייני פאר, כל חמישה חדרים כל דירה. כולם משקיפים לכיוון העמק, ממש החיים הטובים פה. כן, שלושה כיוונים. כן. כן, מטבח מסודר. משכנתה, 80%. למה אתה שואל?